אחד הדברים שאנחנו האומנים תמיד עושים, אנחנו הולכים לבקר פצועים שנפצעו בבתי חולים. לפני כמה זמן קיבלתי מכתב ממישהי שנפצעה בינוני בפיגוע. אמא שלה אומרת שהיא מאוד אוהבת אותך והיא מאוד תשמח אם תבוא. וואלה. לך לשם, תארגן צלם, תעשה גם מצווה וגם קצת יחסי ציבור. בלי יחסי ציבור, וייסמן, מאיזה מחלקה? איכילוב שיקומי ד'. אני אלך לשם עכשיו. לא עוזב אותך? ממש לא. יופי, גם אני באה. אז לקחתי את שני המשועממים שלי, וייסמן ומיקה, והלכנו לבית חולים. עכשיו, בית חולים או רחוב זה לא משנה. תמיד יש לך את הישראלי ששואל את השאלה הכי מטומטמת. נאור ציון, מה אתה עושה פה? לא יודע, עמדתי פה, פתאום בנו סביבנו בית חולים. הוא בא לבקר פצועה שנפגעה בפיגוע. כל הכבוד, מצווה, ממש מצווה. התקדמנו בבית חולים, ואז הגענו לחדר שלה. היי, מה שפרה לתירים היא באה לבקר אותך? שפרה זה באמת אחת שנפצעה לא קל. מה שלומך שפרה מותק, אני מקווה שהכל בסדר. יותר טוב. יותר טוב ממה? מצווה, אתם עושים מצווה. אבל אז ראינו מי שוכבת במיטה לידה. יאו, נאור ציון, איזה יופי שבאת. נעים מאוד. איך קוראים לך חמודה? מור. מה, גם את נפצעת בפיגוע? נפצעתי קל, אבל עכשיו שאתה פה אני מרגישה הרבה יותר טוב. אז מה הכואב? בעיקר מכות יבשות, פריצת דיסק ושני רסיסים קטנים שנכנסו לי ב... איפה? בטוסיק. מצווה. פשוט מצווה. כשהלאון והמון את החובות שוטפים בקצב ומבנים את הפורית היום. כל הפינות הן תחנות לכל מי שבדידות בעצב לא משאירים, לא בפנים שום מקום. לא נרדמת תל אביב, נלחמת תל אביב. היית צריך לראות את שני השפלים האלה מזילים ריר על איזה פצועת פיגוע תמימה. תמימה? זה הפצועה הכי מיוחמת שאני ראיתי בחיים שלי. די, זה היה מביך, אין לכם גבולות. אל תאמין לדדי, מדובר במגה בייב שיודעת בדיוק מה היא עושה. איזו פצועה, ראית שוכבת בבית חולים עם גופייה בלי חזייה, אה? קרה, לא ידעתי אם זה רסיסים או שזה... איזה מגילים אתם. די, הבחורה נפצעה בפיגוע. איך בכלל מחבל יכול לפוצץ את עצמו ליד דבר כזה? איך? רגע, נאורי, אשכרה פצועה ברמה של סופר מודל? אחי, אתה לא מבין בכלל. אוקיי, הבנתי אתכם. טוב, אני זזה. הופה, קבל את הלוק, מיקה. מה זה, מה? סתם, הולכת לפתות איזו רבי. מה? אני מחליפה את חברה שלי, אורנה, זאת שעובדת בתור תחקירנית בתוכנית הזאת, שזה כמו אמנון לוי, אבל לא אמנון לוי, אז מחברים אותי למצלמה נסתרת, ואז אני הולכת לפתות איזה רבי חרמן שאוהב לעשות מעשים מגונים בכל מיני נשים פנימות. איזה קול, אני מרגישה כמו בג'יימס בונד. ממש, רק את תפתי רבי. סליחה, נאור, אני רוצה להבין, אני לא נראית כמו מישהי שיכולה לפתות. למה דווקא עם השמלה הזאת יש לה את הלוק הזה של הסדקשן? נכון? האמת היא שיש משהו, תרים רגע לקוקו. די, נאור, אתה יודע שאני לא אוהבת להרים לקוקו. כן, אבל הקוקו במקרה הזה מבליט לך את הפנים. נאור, זה מבליט את האוזניים, אתה לא זוכר מסיבת סיום של כיתה ו' שאמא שלי עשתה לי קוקו וכל הילדים צחקו עליי? מיקה, תרימי לקוקו. אוקיי, הבנתי אתכם, אני זזה ואתם שלא תלכו עוד פעם לבית חולים. תירגעי, מי מתקרב לשם? כולה ילדה מתלהבת. מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? אני באתי לבקר את שפרה. את שפרה? תקשיבי טוב, וייסמן, אני כבר עשרות פצועות ביקרתי בתי חולים. עשיתי הופעות לחולים קטטרים. עד שיש לי פצועה אחת שנראית נורמלי, אני לא תכף לא מסכים. נאור, איזה יופי. חזרתם לבקר אותה. מה שלומך, אמא של שפרה? מצוין, יופי שבאתם. בואו תיכנסו. תודה. שלום. יואו, איזה מתוקים, באתם שוב. זה משהו קטן ממני. תודה. זה גם משהו קטן ממני. תודה, איזה כיף לי. בואי איתי. מי זה שלום? שפרה צריכה לעבור ניתוח בשבוע הבא. ניתוח שלישי. שטויות, ישנים טוב, מסדרים, חותכים, זה בסדר. איזה פרחים יפים, איפה הפרחים? היה פה נציג של חיל האוויר. הוא הולך רגע להביא לי משהו לשתות. נציג של חיל האוויר. הנה בובה, בשם כל משפחת חיל האוויר. מאחרת, היא לא מגיעה לי. היי, נעים מאוד, אני מיקה. למה איחרת? אמרו לי 12:30. טוב, קחי אותה ותורידי לה את הליפסטיק הזה. אני צריך שתיראי כמו ילדה טובה ולא כמו זונה. ותחליפו לך בגדים, יש לנו תור לרב לעוד 15 דקות. סליחה, נראה לי שיהיה לי הרבה יותר קל לפתות הרבי כשנבושה ככה. עוד חוכמולוגית.
וסדרי לה את השיער לקוקו גבוה. תראה, אני מכירה את עצמי קצת יותר טוב ממך, ואני ממש לא טיפוס של קוקו. אז אני מכיר את הרבי הזה קצת יותר טוב ממך, נשמה, ואני מסביר לך שיש לו קטע חזק עם בחורות, עם קוקו של פרימה בלרינה, וככה את הולכת אליו. תראה, ממש לא בא לי שכל המדינה תראה אותי עם קוקו גבוה, זה ממש לא הלוק שלי. כמו הלוק שלי, אה? מתוקה שלי, יש לך פה עסק עם במה שזכה בפסטיבל מונטי קטיני לסרטים קצרים, ואני יודע מה אני אומר. קוקו מיד. איך אתה לא מתבייש? להשתמש בחיל האוויר בשביל לבוא לבקר פצועות תמימות, זה כבר שיא השפלות. שיא השפלות, אתה בכלל באת בשביל שיפרה, אז אל תהרוס לי למה הולכת בו קלף. עכשיו תהיה בשקט, אל תעשה בושות פה. איזה מין דבר זה שחיל האוויר שולח פרחים רק לפצועה אחת? נכון, דדי, איך זה באמת קורה? בבקשה, מתוקה. מי שרוצה לשחק טאקי? אני. שיפרה משחקת מצוין. כל הכבוד, גם היום באתם. יש פה שתי פצועות חדשות שהגיעו אתמול מתאונת דרכים. אולי תיכנסו גם אליהן? אנחנו רק פצועות של פיגועים. נאור, אני אשחק גם טאקי, אני אשחק ארבע ידיים. אתם יודעים? חלמתי עליכם אתמול בלילה. באמת? זהו, בגדול, אנחנו נראה את מה שהמצלמה הנסתרת שמוכבד כאן בפלאפון תראה. ומתי אתה רוצה שאני אפתה אותו? זהו. שאני ממש לא רוצה שתפתי אותו, הוא אמור להתפתות לבד. את רק צריכה לספר לו שיש לך בעיות עם עצמך בזמן האחרון, עם הבעל, לשחק את המסכנה ולבקש עצות, ואז הוא כבר יתחיל לדבר. ומה אם הוא לא יתחיל? הוא יתחיל. מקסימום תשחקי לו קצת עם הקוקו, זה יטריף אותו. זהו, שבעניין הקוקו... תזכרי רק שברגע שהוא מתחיל, את צריכה לספוג עד שהוא באמת יעבור את הגבול, אחרת זה לא שווה כלום. ומה זה נקרא לעבור את הגבול? את תרגישי לבד, וברגע שזה קורה, את לא מגיבה, פשוט לקום וללכת. אחרת אין לנו קייס. קדימה, בהצלחה. לקום וללכת. ואז איך שאני הולכת על הגבעה עם הפרחים, אני רואה את שניכם מגיעים לבושים בבגדים של האדם הקדמון, ואתם רואים אותי עם הלטנה, שרק הם מכסים אותי. אתם מציצים? לא, לא, ממש... ואני לא יודעת, כאילו, בצורה הכי טבעית נכנסנו למערה. מה קרה בתוך המערה? אני לא זוכרת. אני רק זוכרת שכל הזמן צעקתם את השם שלי במבטא האנגלי. מור, מור, מור. שלום, סליחה, שלום. שלום לך. שלום, דוקטור פאביו. מה שלומך היום? הכל בסדר, חוץ מהגבס ששמתם לי. מה גבס? איך הגיע גבס? גילו שיש לי סדק באזור המפסע, ודוקטור פאביו לא רוצה לקחת צ'אנס. בטח, בטח. איפה מגדל לך מתוקה? פה, מאחורה. כן. כאן? כן. בדיוק שם. כיף? מוי כיף. טוקי. לא שם, דוקטור פאביו. טוקי, הצלחתי. תודה לאל. פאביו הזה. איזה דוקטור פאביו, זה בדרך איזה שימון ששינה את השם בשביל לתפוס חולות כוסיות. דוקטור פאביו, למיון בבקשה. אותו, אני צריך ללכת. אבל מי יגרד לי, דוקטור פאביו? אני. סליחה. יום טוב. יום מצוין. אבל נורמל מותוקי. שינוי כיוון. שלום לך, ילדתי. איזה חתול חמוד יש לך, איזה מותק. אני לא ידעתי שלרבנים מותר חתולים. מה זה, פזרת הקוקו? אני ארוג אותה. מה, איך קוראים לו? אחאב. אחאב, נורא חמוד, זה גם הרעיון לשים לו כיפה, זה... חכי שתראי אותו מניח תפילים. מניח תפילים? סתם, בדיחות הדעת מקלה על הנפש. אני מציע לך לא להתחכם ולעבור מיד לקוקו. עבד תרומה ליתומים? בטח, בטח. אני תמיד מעדיף את הדולרים כשהפנים שלהם כלפי מעלה. In God, we trust. תקשיבי לי טוב. אם את לא מרימה מיד לקוקו... ספרי לי את אשר אני בך. כבוד הרב, אני חיה בבית אחד עם בעלי, אבל הראש שלי במקום אחר. על זה כתב המשורר. ליבי במזרח, ואני בסוף מערב. איך התאמה את אשר אוכל ואיך יהיה רב? את אינך דתייה, ועם זאת את שולטת בשירת הקודש? אתה צוחק, אני הייתי חולה על זה שהייתי בתיכון, ושמואל הנגיד היה אהוב עליי במיוחד. גם עליי. מת אב, מת אלון ומת חומם. גם נאסף תשרי ומת עמם. איפה את חושבת שאת? בכוכב נולד? סליחה, מי זה נציג חיל האוויר? הוא. יש לנו פצועה מחיל אוויר, ואני מציעה שתלך לבקר אותה. אבל אני מבקר אותה. אתה כבר שעה בחדר הזה, אתה לא יכול לבקר רק אותה. אבל אחות, לי אמור. בלי אבל, עד שעבד למען החייל מצליח לשלוח טייס לכאן, אני מבקש ממך שתעלה לקומה 12, וגם נאור ציון יכול להצטרף אליך. אבל ממני ביקשו רק לבקר את הירוקים. ירוקים שמרוקים. אתה לא רוצה שיגידו עליך שאתה מפלה בין החילות. לא.
אחריי. נו? האנטנה. איפה היינו? ותופים ומחולות אשר סביבה והעמיד. על כל צבא רביד ועל כל יד צמיד. ביתי, זה לא יאה, זה לא נאה שהפלאפון יטריח דעת החכמים בשעת הטיפול שלך. אני נורא מצטערת, כבוד הרב, אני רק עונה לזה וזהו. הלו? תפסיק עם החרוזים האלה. כווני אליו את הפלאפון ותתחילי לפתות. את רוצה לדפוק לנו את כל היום צילום? אה, אוקיי, אז אני אדבר איתך כשאני אחזור. ביי. זה בעלי, הוא קצת כועס. אם כבר שבנו לדון בו, הרימי יצערך לזנף סוס. ושכבי בבקשה על הספה ביתי. מה, להרים לקוקו? קוקו, קוקו. אני גאון. אני גאון. גבוה, גבוה. כמו השכינה. ככתוב בשיר השירים, כפלח הרימון רקתך מבעד לצמתך, כמגדל דוד צברך. והאוזניים לא... האוזניים? זו חלב וזו דבש. הנה השועל מתחיל, הנה הוא מתחיל. רק שלא תדפוק לנו את זה. תסלח לי שנייה, כבוד הרב, אני חייבת לשירותים. מאיפה הבאתם את הדפוקה הזאת? בבקשה, נציג חיל האוויר ונאור ציון. שלום. מי אתה? אה, אתם לא מכירים אותי? לא. יופי, הוא טייס. שלום, תודה שבאת. בכיף, מה שלומך? אני כולי מלאה ברסיסים, אבל לוקח את הכל בפרופורציה. מה אתה אומרת? אלה האחים שלי. וואלה. רוצה כיף כיף? הלו. נאור. מה מיקה? אני בלחץ. מה את בלחץ? הרבי עשה ביקש ממני להרים לקוקו. טוב, אז מה רוצה ממני? לא יודעת, את לא בא לי שכל המדינה תראה אותי בלוק הזה. טוב, תעשי את זה, אבל אני עסוק עכשיו, אין לי זמן לשטויות שלך. מה זה עסוק עכשיו? דוקטור פאבלו, דוקטור פאבלו, לפני מדלת בבקשה. נאור, את חמזרת אל בית חולים. אני רואה ER, ביי. היי, נאור, חזרת. כן, דדי שם תפס איזה פינה, אני אחליף אותך, וייסמן. לא, זה בסדר, אני מסתדר. אני אחליף אותך. סליחה, גם לשפרה מגרד. מה מגרד? איך מגרד? הגב, מגרד להגב. מור מתוקה, אנחנו מעבירים אותה חדר. למה? כי את יכולה כבר לעבור לחדר של הפצועים קל. אני אעזור לך. אני אקפוץ רגע למכונה של הבאפלות. תמשיך, תמשיך לגרד, פספסת את האמצע של הגב. נכון. האמת היא שאני חייב לשירותים. אז אני ארגע לשירותים בקצה המסדרון ואני כבר חוזר. אוקיי? אני כבר בא. אני יכולה ללכת לשירותים כאן, אמא. השירותים מה זה נקיים? הוא פשוט הלך אחרי, אף אחד לא רוצה להשקיע בביקורים שלי. אל תדאגי, שפרלה, הוא ישלם על זה ביוקר. גם לאח שלי מסל היה בעיות בתנאי השירות. הוא הלך למשק איתש והיא סדרה לו כלב. מה את רוצה שאני אעשה עם המידע הזה? טוב, חבר'ה, אני חייב לזוז, יש עוד פצות בבית חולים הזה. תודה על הכיפקי. רגע, אתה לא רוצה לשמוע, שמעתי את הפיצוץ. ואתה ראה בום, ואז נהיה שקט. איך אתה יודע? פשוט לא ייתכן. כל הסלבריטאים שמגיעים לחדר הזה הולכים אחרי הלוליטה הזולה הזו. ושפרה שלי ממש נפגעת מזה. יש בזה משהו. את יודעת מה? תחזרי לבת שלך, אני אטפל בזה. תודה רבה לך. סליחה. שכבי בבקשה על הספה ביתי. לשכב על הספה? כן. עצמי את עינייך. זה יפריע להיפנוזה אם אני אפזר את הקוקו? זו חלב. איזו דבש. תראה איך הוא חם לה על האוזניים. ועכשיו אני רוצה לקחת אותך אחורה בזמן. למקום בו התחיל הכל להתבלבל. למקור העין הרע. את חוזרת אחורה. אחורה. מה את רואה? אני רואה אנשים לבושים בבגדים של פעם. איזה לבוש?
אני רואה את בית המקדש. טובון, אני טובה. בית המקדש? אני רואה שאת חזרת הרבה מאוד אחורה. העובדה שאת רואה את בית המקדש אינה מקרית. שהרי הוא ממוקם על הר הבית. למה אף אחד לא אמר לי שיש לה רבי איזה חתול? תזיזי את הפלאפון מהחתול, למה היא לא שומעת אותי? היא בטח נתקע כשירים עלי קוקו. חתול מטומטם תזוז, אנחנו מפסידים את כל האקשן. נאמר, יריב, ירדו כאלים. ליציק, שש, שש, שש. עוד הרב. קישתה! תבעות כבני צור. תתבייש לך! מה היא עושה? ואני חשבתי שאתה באמת נותן לי את שירת הקודש. מה היא עושה? היא דופקת את הכל! תפסנו אותך נוכל! זה, תעזבי אותו! תתבייש לך! מה היא עושה? מה היא עושה? מכביש את שיחו של שמואל לגית ומזה את שיחו שלי בקמירות! עומר ברנע. היי, עומר. היי, מור. הלו. הם הגיעו? כן, עומר ברנע הגיע והוא נמצא עם נאור ציון אצלה בחדר. מה הם עושים? שניהם מגרדים לה בגבס. הייתי פה כבר אתמול וכבר אז אני מאוד התרשמתי ממנה. מה אתה אומר? היא בחורה מאוד אמיצה. מיוחדת. מאוד מיוחדת. ברנע, אני יכול שתהיה לך רגע בחוץ? ברור. עשה לי טובה, זה פצועה שלי, וכל הניסיון הזה להשתלט הוא ממש לא לעניין. איזה להשתלט? אני נמצא פה מאז שלשום. נו, עם כל הלוק דיקפריו שלך זה לא ממש כוחות. נור, אני באמת לא מבין מה אתה רוצה ממני, אני פה בסך הכל כדי לעזור לפצועה. באת לעזור לפצועה? אני שמע לי טוב מאוד על כל הביקורים שלך בבלינסון, שלא דבר על אסף הרופא, שזה כל רחובות ואזור הדרום. רחובות ואזור הדרום זה מה קשור. תהיה בינתיים, תשאיר לי את שיבה. מה? שיבה זה כל רמת אפעל. נו, כאילו חסר לך פצועות. תאמין לי, יש לך מזל שהרקדנית הראשית של אתי פולישוק שברה את האגן בבלינסון פתח תקווה. תודה, מותק, תודה. ושתדע לך שצביקה פיק ושלום אסייג בדרך לפה. אני אטפל בהם. אתה, בוא איתי עכשיו. מה? בוא. מה עשיתי? אתה יודע בדיוק מה עשית. שמעתי את כל השיחה שלך עם עומר ברנע. תתבייש לך. אני הולכת עם כל זה לעיתון. נו, אמא של שפרה. אמא של שפרה. כל המדינה תשמע מה שאתם עושים. סרסורים. אמא של שפרה, בחיית אמא של שפרה. וייסמן, איך זה שלא חתמתם לי על הגבס? בדיוק באתי להציע לך. מנאור ווייסמן והאהבה. אהבה בתל אביב. זוכרים את שפרה? שפרה, שלום. היי, שפרה, סליחה. בואי תיכנסי, מותק. איזה יופי, איזה דירה סידרת. תודה רבה. איזה סטייל, אקזוטי. זה הכל בשביל שפרה. יא, אורי לי, איזה בית יפה. תודה. היי, אתה זה, הנציג של החיל האוויר. מה אתה עושה כאן? אנחנו התחברנו בבית חולים. בחייק, שפרה. אפשר ביסלי? ששש, זה מתחיל. בעקבות הקלה טכנית קטנה לא נוכל לשדר את הכתבה שרצינו אודות הרב הנוכל. מה? במקום זה הבאנו לכם כתבה מדהימה עוד יותר, אודות אומנים מפורסמים שמגיעים כביכול לבקר פצועות תמימות בבית החולים ומנסים לפתות אותן. נמצאים איתנו כאן התחקירנים שלנו, ערב טוב מור דניאל, ערב טוב שמעון פביאן. ערב טוב. אתם התחזיתם לחולה ורופא. לאור העובדה שאנו נמצאים בתקופה בנשיאים מושמים בהטרדות מיניות, יצאנו לבדוק עד לאן התשתשו הגבולות. ומה שגילינו זה אומנים מפורסמים, מובילי דעת קהל, שבאים לבית החולים כדי לצוד פצועות תמימות. אפשר לראות בטיזר קצר חלק מהם. בבקשה. זמרים, שחקנים, כדורגלנים שעשו הכל כדי לגרד לי בגרס. מי שהיה המגרד המצטיין, נאור ציון, שממש עשה שמות בבית החולים כדי לנסות להשיג איזה סטוץ עם פצועה חסרת ישע. שמעון פביאן, אתה התחזית לדוקטור פביו. אני ידעתי שזה לא דוקטור פביו, אני ידעתי כל הזמן, אני אמרתי לך את זה בבית חולים. המשנה הזאת עשינו בעזרת מצלמה נסתרת שהוחבאה בטלפון שהוסתר על מור. יואו, איזה יופי שבאתם. אפשר גם לראות את החתימה שהם השאירו על הגבס, רגע לאחר שהם כביכול שימו לבצע את פעולת הגירוד. אני רק רוצה לציין עוד עובדה מאוד חשובה. האחות הראשית, ימימה אברהם, שעזר לנו בכל המבצע הזה. ערב טוב לכולם. קולות מעורך כאן. רואה, רואה.
לאן אתה הולך? איך יעד והפל שלך? העיתונות אני אלך עם זה. כל המדינה כבר יודעת, יא סחטנית, שיגרתי עם הפציעה שלה. כל היום טרטרת אותי בכל הקניונים האפשריים בארץ, וזה מה שמגיע לי? עד הקניון באשקלון לקחו אותי, 4 קומות, העליתם הורדתם, העליתם הורדתם, זה מה שמגיע לי. כפיות טובה. לא יודע, אני לא ידעתי מזה, זה משהו שלא ידעתי עליו. אמא, איך עברי אבל אני לא? היא הייתה פצועה קלמה מליד בינוני. כמה אדישים נהיינו בגלל המצב הביטחוני. לפני כמה זמן יושב בבית קפה, אני רואה שתי בחורות מרפלות אחת עם השנייה, אחת אומרת לשנייה, וואלה, שמעת שסילבי נהרגה? עושה מה, בפיגוע? לא, בתאונת דרכים. איך הבלת אותי? אפתים, נהיינו אפתים. שלום. אהלן. תמר, מיקה, איך אני קורא לך? תמר. כן. היו התבלבלויות לפעמים? היו, יש עדיין. קוראים לי מיקה לפעמים, ברחוב, כן. מה אומרים לך ברחוב? מה הכי פופולרי? אחלה סדרה, כל הכבוד. תגידי לנאור שאנחנו חולים עליו. ולא משתתפים בחייך, את צריכה כזה, מה את עושה עם האור? כן, זה שואל אותי, מה אני עושה עם הנמוך קומה? למה, איך זרק אותך, איך? כאלה גם. איך כל זה התחיל? איך לוהק לסדרה הזו? נאור ראה אותי בפרסומת לקופת חולים כללית. כמה מביך. ואני חושב שמאוד מצאתי חן בעיניו. ואז הוא הזמין אותי לאודישן. הוא גם ראה אותי בדרך בטלנובלה בעם. אבל אני חושב שמה שהדליק אותו על ההתחלה היה... קופת חולים. את באה ממשפחה מאוד מלומדת כזו... מלומדת. מאוד עם אוריינטציה לתרבות. ומה הם אמרו על מיקה? הם הכניסו את מיקה הביתה? כן, מיקה מאוד מצא חן ביניהם. כן, מיקה ילדה הרבה יותר טובה מתמר, אז מתנהגת הרבה יותר יפה. מיקה מתנהגת יותר יפה מתמר? הרבה יותר יפה מתמר. תעזבי אותו! מה היא עושה? מיקה יודעת מה היא רוצה מהחיים, מיקה יודעת לאן היא הולכת, למיקה יש עקרונות. כל החיים שהיא מנסה להיות בסדר, אני בחיים לא נכנעת לתכתיבים של החברה, אני לא נותנת לאף אחד לעצב אותי, ובסוף אני צריכה לגלות שאנשים שאני הכי אוהבת משתפים פעולה עם איזה פושטק מהסבל גיוס. במהלך הסדרה קרתה לך איזה תקלה ונכנסת להיריון. קרתה לי תקלה, פאנצ'ר. כן, נכנסתי להיריון. ומיקה, היא לא בהיריון? לא, מיקה לא, מיקה רווקה. אז איך פותרים את בעיית ההיריון? בהתחלה זה לא היה בעייתי כל כך, כי לא ראו, אבל לאט לאט אורי, בני המתוק, התחיל לתפוס יותר ויותר מקום. ואז היו שלל פתרונות. זה התחיל בספרים ותיקיות שהייתי מחזיקה כאן. זה עבר לתיקים. שהיו בהתחלה תיקים קטנים כאלה, והלכו ונהיו תיקים יותר גדולים. כמובן, בן זוגי לפרקים בסדרה, אהרון זילברברג המקסים, איכשהו יצא שהוא היה בגובה מושלם להסתיר את הבטן שלי, ואז יש המון המון סצנות שפשוט אהרון עומד לפניי. והכי מקורי, אני חושבת, היה שבאחד הפרקים אנחנו עומדים למטה כל החבורה וצועקים לנאור, נאור, נאור, רד, רד, לשחק איתנו, וסמו עומד לידי ומחזיק כדורסל שמסתיר בדיוק את הבטן שלי, וזה היה מקסים בעיניי, זה היה ממש יצירתי. ולילד קראו? אורי. תודה רבה, תמר. אין ועד מה.